כן, בוחרת את הפקודה סטייל. מפעילה את הפקודה סטייל. בוחרת בתמונה שאני רוצה להגדיל. Enter אישור. שנייה. נוגעת בקצה התחתון, באחד הקצוות של הקו, שהוא משותף לקיר של התמונה. אוקיי? ואחרי זה נוגעת בעוד... רגע, שנייה. גם משום מה, אני רציתי להתבצע לי. זה יותר מדי אנגו. כן. בוא לזה, כאילו צחצחתי שיניים בדבר הזה. אנטר, ואז נוגעת בקצה התחתון, בקצה... בשני הקצוות בעצם שמייצגות את הקיר, אוקיי? ואז בקצה השני של הקו, שאני סרטטתי, שהוא גודל אמיתי של קיר, 20 סנטימטר חיצוני. וכך קיבלתי בעצם את הקיר, אוקיי? כן. אבל אם אמרת